שואל אותו, זה, אפשר לבוא אליך להיפגש איתך, לעזור לבריתות? הוא אומר, תבוא. בינתיים אני אומר לרב גנצבורג, שעבד איתנו בארגון, שאני נוסע לרפובליקה הדומיניקנית, סנטו דומינגו, זהו, לימים אלה ואלה אני לא אהיה. הוא אומר לי, מה? בדיוק מישהו שלח משם בקשה לברית, אבל היות והוא לא שלח מסמכים שהוא יהודי, אז לא טיפלתי בזה עוד שום דבר. אני לוקח את המסמכים, אז הוא אומר לי, אם הוא יהודי, תעשה לו ברית. אני לוקח את המסמכים של הבן אדם שלפני שבוע ביקש, ואת הבן אדם שהיום צלצלתי אליו, נתנו לי, אותו בן אדם. אני מצלצל אליו, אני אומר לו, מה, אתה גם רוצה ברית? הוא אומר לי, כן. אמרת לו, יש לך מסמכים שאתה יהודי? כן, סבתא שלי ברכה מהשואה וזה. אמרת לו, שלח מסמכים, שלח לי את כל המסמכים, והייתי צריך לפגש אותו עוד כמה זמן, על כסף. עכשיו אמרת לו, ברית? עכשיו אני בא לעשות לך את הברית, לא בעוד כמה זמן. טוב, טסתי לשם, קיצור, מחכה לי בשדה תעופה, אנחנו נוסעים, בית חולים ממשלתי. בית רפואה. שם זה היה בית חולים. ותשמע טוב, דוקטור וולך, שבנה את ביקור חולים, אז הוא היה בית רפואה הראשון ליהודים בירושלים, בארץ בכלל. אז הערבים באו אליו ואמרו לו, תגיד, גם אנחנו נקבל פה שירות אצלך? או רק זה ליהודים? הוא אמר, מה אתם מדברים? רק לכם בניתי את זה. הקיצור, בית חולים בסנטו דומינגו, הוא משלם שם למנהל בית חולים, נותנים לי חדר ניתוח, לא ראו אותי בחיים שלהם, לא יודע אם ראו אדם עם זקן בחיים שלהם, נותנים לך חדר ניתוח, תעשה מה שאתה רוצה. קיצור, המנהל מחלקת הרדמה היה עוזר שלי, תחזיק פה, תחזיק שם, והאחיות רצו להיכנס, אמרתי שום אחות, לא כל האחיות החוצה. בן אדם זר, אתה חדר ניתוח, נותנים לך לעשות מה שאתה רוצה. עשיתי לו את הברית, אחרי זה ראיתי הכל הלך ככה ממש ניסי ניסים, אמרתי לו מה הסיפור שלך? אומר לי לפני 4 חודשים מישהו מפה מהרפובליקה הדומיניקנית נסע לארץ הקודש, הלך לכותל המערבי, נתתי לו פתק, כתוב שם הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממך שתשלח לי מישהו לעשות לי ברית. ואני צלצלתי אליו, לא הוא צלצל אליי. אני צלצלתי אליו, אתם מבינים דבר כזה? אתם רואים? לחיים, לחיים, לחיים. לחיים, לברוכה. תודה. תודה. יש פה או אין פה? רגע, לפני שאתם אומרים את הניגון, חזרתי מה, שקברתי את העורלה שלו ובלי כסף, ובלי כסף, כי הוא לא תרם כלום. יש גם דברים כאלה. מה? אם היית יודע לאיזה מולטי מיליארדרים אנחנו עשינו להם את הברית, אתה לא היית חולם. ואחרי זה... לא נתן כלום. גרוש. שירותים. איי איי איי.